אז תודה שהצטרפתם, אנחנו בעצם בהרצאה של גברת מיכל זיו, כולנו זקוקים לחסד, השפעת הטראומה על ההורות. אני אציג את מיכל, גברת מיכל זיו, פסיכולוגית חינוכית, מומחית, מנהלת מרכז אפשרויות לאבחון וטיפול לילדים והורים, מלמדת ומדריכה מטפלים וצוותים טיפוליים על טיפול בהורות, טיפול בטראומה, טיפול מבוסס התקשרות וטיפול אינטגרטיבי בילדים ומבוגרים. מיכל מרצה בתוכנית עוגן ובמכון מפרשים לחקר והוראת הפסיכותרפיה במכללה האקדמית תל אביב יפו, מרצה מטעם מכון חרוב, ובשנים האחרונות מטפלת ומדריכה בגישות אינטגרטיביות ממוקדות רגש וחוויה בקליניקה פרטית בתל אביב. תודה מיכל. אני אגיד, אני ליאור, אני איתכם פה, אם יש שאלות בצ'אט אז מוזמנים לכתוב, אנחנו ככה תוך כדי, אם יהיו שאלות אז אני אעלה למיכל. וזהו, מיכל, שנתחיל. כן, רק שכחתי לעשות את מה שדיברנו. נכון. אני משתפת מחדש. מעולה, מעולה. וגם להגיד מי שאיתנו כאן, אז אנחנו נשמח שתהיו מצלמה פתוחה. כיף לראות פרצופים מוכרים. נתחיל. אז רק תאשרו לי שרואים את המצגת במצב הצגה. רואים, מעולה. כן, אוקיי, טוב. אז בוקר טוב לכולם. כיף לראות את כל מי שנכנס. בשעה הקרובה אנחנו פה כדי לדבר על השפעת הטראומה על ההורות, וככה נעבור דרך קצת להבין את הטראומה, להגדיר ולהמשיג אותה, ולראות איך היא משפיעה על ההורות, ואיך אנחנו יכולים לקחת את ההבנה הזאת של איך הטראומה משפיעה על ההורות לתוך חדרי הטיפול ולעבודה הטיפולית שלנו. אז זה מה שמצפה לנו. אני רוצה להתחיל מלהציע ככה לכולנו אחרי ההרצאה של ליהי, לקחת רגע נשימה. כמו שאמרה ליהי, אני מצטרפת, הנושא של הטראומה, המגע עם הטראומה, המפגש עם הטראומה, הוא נוגע בכל אחד מאיתנו, בכל מיני רמות ורבדים, הוא משפיע עלינו, והוא דורש מאיתנו כל הזמן להיות בתשומת לב ובהקשבה לעצמנו ולעשות סלף קייר. אז אני סומכת על כל מי שנמצא פה שככה כל אחד יודע איך לשמור על הוויסות שלו, ויש לנו גם מערכות אוטומטיות שעושות את זה בשבילנו. אז ככה לפני שאנחנו מתחילים, בואו ניקח כמה נשימות עמוקות ונדול לנושא שלנו. אוקיי, ככה מתחיל הסרט נמו, עם אירוע הטראומה הזה. אז אולי ככה, לפני שנמשיך, אם מישהו רוצה רגע לפתוח מיקרופון, רק לשתף, זה יכול להיות במילה, במשפט, בחוויה של הפתיח הזה, מה זה מעורר, מה זה, איפה זה נוגע, מה עולה מהצפייה הראשונית הזו. עצוב, לבד, אסוציאציה של רחם, מעמקים. אני חושבת על כל הרגשות אשמה שיש לו, והעברתי את המשפחה, וזה קרה מיד אחרי, ונשארתי רק עם אחד. אז ישר השם שהאימא רצתה, וכאילו, ומה השלכות אחר כך. אשמה, נכון, אשמה היא חלק כל כך משמעותי בהורות ובטראומה. נדבר עליה. אני חושבת על המקום הזה של הפער בין כל התקוות והמשאלות והתוכניות וזה, ואיך בשנייה אחת הכל נעלם. ממש ככה. אז אתם כבר ככה מתחילות לגעת ב... בדינמיקה של הטראומה ושוב הכל ברגע אחד משתנה ומתהפך. אז בואו רגע נגדיר ביחד מהי טראומה. אז קודם כל, המילה טראומה במקור שלה לקוחה מהמילה היוונית, ממילה היוונית שהמשמעות שלה הוא פצע, ובמשך הרבה שנים השתמשו במילה טראומה כמונח רפואי כדי לתאר פציעה ברקמה חיה שנגרמת על ידי גורם חיצוני. ובאמת עד היום, נכון, יש מחלקות טראומה בבתי חולים,
שמגיעים לשם אנשים אחרי תאום מוכרחים ופציעות וכולי, אז זה המקור משם לקוחה המילה. ובעצם יש לנו הרבה היסטוריה, אנחנו לא נרחיב על זה בשעה הזאת שלנו, אבל בעצם עד שנות ה-80, כשהמונח פוסט-טראומה נכנס ל-DSM-3, בעצם היה ניסיון להגדיר טראומה כאנשים שנחשפו לאירועים קיצוניים מחוץ לחוויות אנושיות נורמליות. זה היה הניסיון להגדיר אירועי טראומה, אלה היו ההגדרות עד שנת 1978, שזה נקודה מאוד חשובה להכיר, מכיוון שאז מסתיימת מלחמת וייטנאם אחרי 7 שנים, ואנשים חוזרים מהמלחמה, וממש הם רואים עליהם שהם הצל של עצמם. הגוף שלהם מושפע מהטראומה, הם מתקשים לתקשר עם אנשים אחרים, ושם מתחילים לחקור את חקר הטראומה ולהרחיב אותו, ובעצם אנחנו למדים ורואים שזה לא נכון לומר שאנשים שנחשפו לאירועים קיצוניים מחוץ לחוויות אנושיות, בגלל שזה לא מה שאנחנו יודעים היום. מה שאנחנו יודעים היום זה שטראומה היא ממש לא קשורה רק לחיילים ולמלחמה. אנחנו יודעים היום שלפחות 1 מ-8 ילדים חווה אלימות בין ההורים, וילדים מוכים, וילדים שחשופים למצבים, ואנשים ונשים שחוו חוויות מיניות לא רצויות, ואנחנו יודעים היום שהטראומה מאוד שכיחה וממש לא קשורה רק לחיילים, לצבא ולמצבי אירועים קיצוניים. ואז בעצם מונח הפרעת דחק פוסט-טראומטית נכנס רק אחרי 1980, נכנס ל-DSM, כגורם אתיולוגי שמחולל הפרעות נפשיות. ואנחנו בעצם מתחילים לראות שאנשים שעברו טראומה במלחמה, ואנשים שילדים שעברו הזנחה או התעללות, בעצם מראים סימפטומים, סימנים דומים. וההגדרה של הטראומה מתרחבת, כשהספר המאוד חשוב הזה, טראומה והחלמה, יוצא בשנת 1992, והוא מתורגם לעברית ב-1994, וג'ודית הרמן בעצם קוראת להכרה במושג קומפלקס טראומה, שהוא נועד להרחיב את המונח PTSD, ולהבחין בין טראומה חד פעמית, כמו אירוע מלחמה, כמו אירוע נוכחות באירוע חד פעמי קיצוני, שריפה, פיגוע, אובדן וכולי, לבין טראומה מתמשכת, שבה הקורבן נמצא תחת תנאים של שבי או שליטה של המתעללים. טראומה פסיכולוגית מורכבת היא תוצאה של חשיפה ללחצים חמורים, חוזרים ומתמשכים, גורמים נזק או נטישה מצד מטפלים או מבוגרים, אחראים ומתרחשים בתקופה פגיעה מבחינה התפתחותית בחיי הקורבן. אז בעצם ג'ודי טרמן ווונדר קולק ביחד מתחילים, יוצאים בקריאה, שאומרת שהמונח PTSD לא מתאים לכל המצבים של טראומה כרונית וטראומה התקשרותית, והם מרחיבים, והיום אנחנו יודעים שילדים שעברו טראומה סובלים מפגיעות התפתחותיות משמעותיות, ועם חקר המוח שמתפתח היום יש לנו הרבה יותר ידע על מה קורה לילדים האלה כשהם גדלים בסביבה של הזנחה או של התעללות. אז חשוב להכיר את שני המושגים האלה. רגע, אני מנסה לסגור ליאור את הוואטסאפ שלי בלי לצאת מהמצגת. רגע, לא הצלחתי. שנייה, סליחה. אוקיי, נדמה לי שהצלחתי ויהיה לנו שקט עכשיו. זה הרבה מאוד ברקע של תפעול היום. אוקיי. האם אתם רואים את זה עכשיו במצב הצגה? כן? כן. ממשיכים. כמובן שאני אזכיר שאם יש שאלות או התייחסויות או צורך רגע בעצירה, אז אתם מוזמנים להגיד, לבקש. אוקיי, אז בעצם אחרי שככה
רגע הגדרנו את ה-PTSD ואת הקומפלקס PTSD, אני אומר שבעצם אנחנו רוצים גם לעשות איזושהי הבחנה בין טראומה לבין סטרס, כי החיים שלנו מלאים במצבים שהם מעוררים בנו סטרס ודחק ומצבים התפתחותיים, כמו למשל עלייה של ילד לכיתה א' או מעבר דירה או נולד לי אח חדש וכל מיני מצבים שמעוררים, מגבירים את העוררות של הסטרס שלנו. יש כמובן מצבים שמעוררים ממש סטרס משמעותי או דחק רגשי כבד, ועדיין הם לא יוגדרו כטראומה. ואני רוצה שנצא מכאן היום כשנבין בעצם מה מבחין בין סטרס, אפילו סטרס משמעותי וכבד, לבין דחק טראומטי. וזה בעצם העובדה שאנחנו מכירים בזה שהחיים שלנו מלאים בסבל וקושי ואי נוחות ומצבים שמעוררים סטרס, שמגבירים את רמות העוררות שלנו. אבל כשאנחנו חווים מצוקה, יש לנו הרבה מאוד מערכות ויסות והגנה שנועדו לשמור עלינו. הראשונה מבחינה התפתחותית היא לפנות לאחר לעזרה, כדי לעשות co-regulation, כדי לחזור לויסות בתוך הדיאדה, בתוך היחסים, וככל שאנחנו גדלים, אנחנו מפתחים גם את היכולת שלנו לבסס את עצמנו, כי המוח שלנו מתפתח באזורים קדמיים, פרפרונטליים, מבסטים אזורים אחוריים, תת קליפתיים, ואנחנו בעצם מפנימים דרך הפנמות של הנוכחות של אחר משמעותי שמבסט אותנו, אנחנו לומדים גם לבסט את עצמנו. אז בעצם מהי בריאות נפשית, או איך אנחנו יכולים להתמודד עם כל מיני מצבי סטרס, גם סטרס קיצוני שהחיים מזמנים לנו, שהרי לא נוכל למנוע אותם. בעצם בריאות נפשית היא היכולת שלנו להרגיש את מה שאנחנו מרגישים, לפנות לאחר, להפעיל מערכות ויסות כשרמת העוררות עולה, וכדי שכשהאירוע ייגמר, הוא ייגמר, ונוכל להמשיך ב-ongoing activities מתוך חוויית ביטחון, אוקיי? אז מה שהוא קורה לנו, המערכות ההזקה שלנו, ההתראה נדלקות, אנחנו מחפשים דרך לבסט את עצמנו כדי לחזור בחזרה לחיים. זה קורה לכולנו כל הזמן, כל הזמן. מה קורה במצבי טראומה? מה מבחין את הטראומה? הטראומה, גם כשהיא עוברת, הגוף ממשיך לחיות אותה. זה לא, כמו שאמרנו מקודם, כשנגמר, נגמר, וחוזרים לחיים, לא. במצבי טראומה הסכנה כבר חלפה, אבל המוח ממשיך לשלוח אותות של סכנה. והמעגלים החשמליים של המוח ממשיכים לראות יריות שהן יריות סרק, כי האירוע כבר חלף, אירוע הטראומה כבר חלף, אבל המוח ומערכת העצבים ממשיך להיות בעוררות as if זה מתרחש כרגע, שוב ושוב ושוב. ולכן חשוב לדעת, לפני שאנחנו נכנסים להתמקד בהורות, שהטראומה היא לא האירוע, אלא התגובה של המוח והגוף לאירוע. אוקיי? והרבה פעמים יש טראומות, אירועי טראומה שמשאירים גם צלקת בגוף, אבל כמו שאמר הנסיך הקטן, אין לראות את הדברים אלא בלב בלבד, כי הדבר החשוב באמת סמוי מן העין. אני חושבת שכשאנחנו עובדים עם טראומה, אנחנו חייבים לדעת את זה, שבעצם רוב הסימפטומים או רוב הפגיעה של הטראומה, היא לא בלשאול את הבן אדם מה קרה לך, היא לא בסיפור של האירוע, אלא בשאלה איך מה שקרה השפיע עליך ומשפיע עליך היום. כי הטראומה, אנחנו יודעים היום שהיא משנה את המבנה והתפקוד של המוח שלנו. היא משפיעה על היכולת שלנו להיות ביחסים, להרגיש את הרגשות שלנו, לעבוד, ללמוד, לישון, לראות נקודות מבט של אחרים, לסנכרן את המחשבות שלנו עם הרגשות שלנו, לחוות הנאה וג'וי. כל אלה הם בעצם ההשפעות של הטראומה על המוח שלנו ועל מערכת העצבים שלנו, והם לא תמיד נראות לעין, ולכן אנחנו צריכים כמטפלים שפוגשים אנשים שחוו טראומות לדעת ולהכיר אותם. באסל ונדר קולף, שהוא חוקר טראומה שככה מי שמתעניין חייב להכיר, כי הוא היום מאוד מאוד בקדמת המחקר, אומר, being traumatized is not about the past. It is about a body that continues to behave and organize itself, as if the trauma is happening right now. הטראומה היא לא מה היה בעבר, כי מה שהיה בעבר אין לנו שליטה עליו ואין לנו יכולת לשנות אותו, הלוואי ויכולנו להחזיר גלגלים לאחור, לפעמים אנחנו רוצים, אבל זה לא אפשרי. בעצם הטבע של הטראומה זה הגוף שממשיך להתנהג ולארגן את עצמו, כאילו שהטראומה מתרחשת עכשיו ועכשיו ועכשיו ועכשיו.
מוסיפה ג'ודי טרמן רק עוד את המונח של את החוויית חוסר האונים, שהטראומה הנפשית היא בעצם מצב של חוסר אונים. במצב התרחשותה הנפגע עומד חסר ישע לנוכח כוח חזק ממנו. כשכוח זה הוא כוח טבע, אנחנו מדברים על אסונות. כשהכוח הזה הוא כוח של בן אדם אחר, אנחנו מדברים על מעשי זוועה. האירועים הטראומטיים ממוטטים את מערכות הטיפול הרגילות, המעניקות לאדם הרגשת שליטה, קשר ומשמעות. כלומר, ההגדרה של הטראומה, הטבע של הטראומה, זה לא באירוע שהתרחש, אלא באופן שבו האירוע שהתרחש השפיע עליי, ואם הוא מוטט, אם הוא עורר בי חוויית חוסר ישע וחוסר אונים, וכל ההגנות שעמדו לרשותי, ומה שידעתי על העולם, ולמדתי על העולם, ולמדתי על ויסות, ועל היכולת שלי לפנות למישהו אחר, ולבקש ממנו עזרה, כל מה שלמדתי קורס בבת אחת, ואין לי שום כלי שעומד לרשותי בשביל להתמודד עם המצב, אז בעצם המוח שלנו ומערכת העצבים שלנו תצטרך לנהל את האירוע איכשהו, ותעשה המון המון פשרות, והרבה מאוד סימפטומים יתחילו להופיע. אז אומרת ג'ודי טרמן, האירועים הטראומטיים הם אכן יוצאים מגדר הרגיל, אבל לא בגלל שהם קורים לעתים רחוקות, אלא בגלל שהם משתקים את ההסתגלות האנושית הרגילה לחיים. ואני אגיד עוד לפני שאנחנו נכנסים להורות, כי ההורות היא היחסים של ההורה עם הילד, שהטראומה היא תמיד התקשרותית. טראומה היא בעצם הפרעה בקונקטדנס, בקשר, ביחסים. למה? כי היא בעצם, טראומה היא הפרה יסודית מאוד של אמונת יסוד שאנחנו כולנו יוצאים איתה לעולם, שאומרת, אם יקרה משהו, הסדר בעולם אומר, אם יקרה משהו, יש שם מישהו אחר שיוכל לעזור לי, להגן עליי, לשמור עליי, לתמוך בי, לבסט אותי, לתת לי משאבים, או שאני אוכל לבסט את עצמי, מפנמתי כבר יכולות ויסוד. אז אומר סטיבן פורג'ס, שהוא עוד חוקר מאוד מאוד ככה, מעודכן, שמדבר על התיאוריה הפוליווגלית, הוא אומר, "Trauma compromises our ability to engage with others." הטראומה גורמת לנו, בלית ברירה, להתפשר על היכולת שלנו להתחבר לאחרים. By replacing patterns of connection with patterns of protection. על ידי זה שאין לנו ברירה אלא להחליף דפוסים של קשר, קרבה ויחסים עם דפוסים של הגנה והתגוננות. אז הטראומה, גם אם האירוע שקרה לילד, קרה בכלל לא בזמן שההורה היה לידו, ההורה היה בעבודה, זה קרה לילד בבית ספר, ההורה לא יכל להגן עליו, הוא לא היה שם פיזית, הוא לא ידע שזה קורה. עדיין, ברגע מסוים, הנחות היסוד של הילד, שתמיד יהיה שם מישהו בשבילי בעת הצורך, ושאני אוכל לפנות לעזרה, יש הפרה מאוד מאוד יסודית של הנחות היסוד האלה, ולכן כל טראומה, גם אם היא אירוע של אסון, שאין לאף אחד שליטה עליו, וההורה לא יכול היה למנוע אותו, היא בעצם הפרה יסודית של יחסים, של relational במהותה. ולכן, כמטפלים בטראומה שפוגשים טראומה, אנחנו נרצה ללמוד להרחיב את השאלות שלנו, ולא נרצה לשאול רק מה קרה לך, ולהגיד, זה באמת אירוע טראומה, כי זה אירוע קיצוני. לא. אנחנו נרצה לשאול גם מה קרה לך, כי תמיד יש משהו שקורה, אבל גם מי היה שם איתך. וגם איך מה שקרה אז משפיע עליך היום. אלו השאלות המאוד משמעותיות שנרצה ללמוד לשאול כשאנחנו עובדים עם טראומה. אז עכשיו בואו ניכנס, אחרי שככה קצת הגדרנו, ואני רגע אולי אשאל אם יש שאלות או התייחסויות, אם יש משהו בצ'אט לי, אז תגידי לי, או אם מישהו רוצה רגע לשאול משהו לפני שאנחנו עוברים להורות. יש לנו שאלה בצ'אט מאולגה, ואולגה, אם תרצי ככה לפתוח את המיקרופון ולהגיד עוד על זה, אז היא מדברת על אפי זיו שפרסם מאמר על טראומה עיקשת בו, היא מדברת על ההשפעה של מציאות דקנית על קבוצות מסוימות, שבאופן כזה משחזרת את הטראומה המורכבת במנות קטנות באופן יומיומי. באופן זה לא רק שהאירוע נחווה כאילו קרה בכל פעם מחדש, אלא מאפיינים טראומטיים באמת קורים באופן יומיומי. אם תרצי להגיד עוד משהו על זה, אולגה, אז אפשר. ואם יש עוד התייחסויות בצ'אט ותרצו, אז... אני רק רציתי לציין שבהקשר לעניין הזה שבאמת בפוסט טראומה זה באמת הרבה פעמים נחווה כאילו האירוע קורה למרות שהוא כבר קרה, אז זה פשוט הזכיר לי את המאמר הזה ששם באמת מדברת על זה שלמשל כל מה שקשור לפגיעות מיניות של נשים או הטרדות מיניות או מה שכל מיני חוויות טראומה של פליטים למשל, אז בעצם
ההשפעה הדקנית של החברה שלנו על הקבוצות האלו זה בעצם משחזר כל מיני מאפיינים של טראומה באופן יומיומי. אז בעצם באופן זה, זה לא שאירוע טראומטי הוא באמת התרחש בעבר, ועכשיו זה רק משהו שבחוויה שלנו משתחזר, אלא זה באמת משפיע. למשל, לא יודעת, אני עוצרת אותך שנייה. אני אגיד לך למה, את עושה את זה נכון, ותודה על ההרחבה הזאת, ועל הרפרנס גם מי שרוצה. וזה מאוד נכון, כי יש באמת מצבים שהטראומה לא קרתה בעבר, ואז אפשר להפריד אותה ולהסתכל עליה מפרספקטיבה, אלא היא ממשיכה להשתחזר בהווה, ותודה על תשומת הלב לזה. אני רוצה מאוד שניכנס לנושא של ההורות, ולא ככה ניקח את הפנייה הזו, אבל היא פנייה חשובה, וכל מי שמעניין אותו להרחיב בנושא של, בנושא הזה, אז זמן, ותודה על זה ששמת לנו את הרפרנס. וכמובן שזה סעיף חשוב מאוד בטיפול שלנו, אם אנחנו יודעים שטראומה עודנה מתרחשת, או שאנחנו בעצם עובדים עם משהו שהתרחש בעבר, הטיפול שלנו יהיה, ההתערבויות הטיפוליות שלנו יהיו אחרות, יהיו מושפעות מזה. אז תודה, אולגה, ואני רוצה להגיד שההורות, שזה הנושא שלנו כאן, מושפעת מטראומה באחד משלושה ככה מסלולים. אפשרות אחת זה אם הילד או גם ההורה או בנפרד עוברים טראומה בהווה, ילד עובר חרם, חרם הוא אירוע טראומה, הדרה, ניכור, הורה עובר אירוע טראומה, הוא יכול להתמודד עם מחלה קשה או אובדן בהווה. יכול להיות מצב שההורות תהיה מושפעת מטראומה כשהילד ואו ההורה עברו טראומה בעבר, אוקיי? כמו למשל במקרה של נמו שילווה אותנו, נכון? הייתה טראומה בעבר אפילו לפני שנמו נולד עדיין, ולפני שהוא בקע, והטראומה הזו שקרתה בעבר משפיעה על ההורות, ותכף נעקוב אחרי זה ונראה איך. וכמובן שיש לנו מצבים של אינטראקציה בין השניים, כן? לפעמים יש גם וגם. אז ראינו את ההמשך, ואולי ככה אנשים כתבו בצ'אט הזה, או אנשים רוצים רגע לפתוח ולהגיד, אז נראה למה שמנו לב, ומה עולה כשאתם חושבים על איך הטראומה שקרתה אז משפיעה על ההורות היום. פתחתי את הצ'אט, אז אני רואה גם overprotective, טראומה עקיפה, השפעה מוחשית על תפיסת העולם של האבא, שלפני זה לא הייתה כזו. נכון, ממש אנחנו רואים שהתפיסה של אבא השתנתה, ראינו בהתחלה איך הוא ככה ראה את האוקיינוס, את הבית שהוא מצא להם, העברה בין דורית, מתייחס לזה קצת, הורות שמונחת ממחשבה שיש לשאוף של ילד יהיה חיים נטולי סטרס, נכון? הוא, אם אתם זוכרים בסרטון הראשון, הוא החזיק אותו ואמר, אני אדאג לשמור עליך ולהגן עליך תמיד, כלומר שאתה לא תצטרך לחוות קושי וסטרס וכולי, אז גוננות יתר, שלא תמיד מפתחת חוסן, הפחתה באמונה של ההורה ביכולת של הילד, נכון? סיבולת נמוכה של ההורה לאי נוחות אצל הילד, מסר שהעולם הוא מקום מסוכן. אם מישהו רוצה גם לפתוח מיקרופון ולהגיד, אתם מוזמנים. כן, מיכל, אפשר להגיד? בטח. אני נתקלת לא מעט פעמים שהורים מגיעים לטיפול עם הילד שלהם, ואז מתברר, לא מיידית, תוך כדי הטיפול אפילו, שכנראה להורה יש איזשהו רקע טראומטי, והוא אפילו לא טיפל בו באופן כמו שהייתי רוצה, ורואים את זה, איך זה משפיע על ההורות, ומה שהרבה פעמים גם אני מרגישה זה שזה משפיע גם על היכולת של ההורה להתמסר לקשר טיפולי, כי יש לו בעבר איזשהם חוויות אברסיביות עם מטפלים, או שכשהוא היה ילד והיה פגוע ונפגע ולא עזרו לו, שהוא פנה, ואני כמטפלת, הוא בא בכלל עם הילד שלו שעובר משהו עכשיו בגן, או וגם הרבה פעמים, ככה, יכול להיות מצב שהניסוח של מה שקרה לילד הוא מאוד חריף, ועוד אני חושבת שזה משהו יותר מינורי, ורמת החרדה גם של ההורה היא לא פרופורציונלית למה שקרה לילד, ואז אני באמת שואלת את עצמי מה ההורה עבר בעבר, שככה משפיע על התפיסה שלו, של מה קרה לילד שלו, ואיזה הורה הוא לילד שלו, וכמה הוא באמת יסכים לשתף איתי פעולה כמטפלת ולסמוך עליי. דברים בתוך דבריי, מאוד חשובים, ותודה. קודם כל, ואנחנו נתייחס אליהם, קודם כל זה שבאמת הרבה פעמים מורים מגיעים עם ghosts in the nursery, עם
רוחות רפאים מהעבר שלהם, ואני טיפה אתייחס לזה. כל נושא כזה הוא הרצאה בפני עצמו כמובן, אבל אני אגיד את המושגים כדי שאנשים יוכלו גם לבחור להרחיב, ובהחלט הרבה פעמים באמת ככה כל מיני רוחות רפאים מגיחות בתוך היחסים בין ההורה לבין הילד. ואני אומר ככה עוד דבר על דברייך, ואז נתחיל לעבור על ההשפעות, וזה שבאמת אחד הדברים המרכזיים שיש לנו, כלי שעומד לרשותנו בטיפול, בטראומה בכלל, ובהורים שמגיעים, או עם טראומה שקרתה לילד שלהם, או עם משהו שמתעורר אצלהם, טריגרים שמתעוררים אצלהם, זה הקשר הטיפולי. ואחד הדברים שאנחנו נהיה חייבים לעבוד איתם, זה עם הקשר הטיפולי. אנחנו לא נוכל להתחיל לתת להורים כלים, או עצות, לפני שאנחנו נבסס אמון וביטחון, כי כמו שאמרנו, טראומה היא תמיד הפרה יסודית, קודם כל של האמון, היא קודם כל ביחסים. ולכן, כמו שאת אומרת, הרבה פעמים, בכלל, במבוא לטיפול, אנחנו נצטרך לבסס קשר של אמון וביטחון עם ההורה, כדי שנוכל בכלל להיכנס, לנסח ביחד מטרות טיפוליות. כלומר, זאת תהיה המטרה הראשונית שלנו. אני אתייחס לזה עוד טיפה בהמשך. תודה, איריס. אני אמשיך, וככה נעבור קצת על השפעות הטראומה על ההורות, ונהרהר בהם ונחשוב אותם, ואז נדבר על איך אנחנו גוזרים מזה משמעויות לטיפול. אז אחד הדברים שהטראומה עושה, היא מערערת את התחושה של ההורה שהוא יכול לשמור ולהגן על הילד. קרה פעם אחת שלא הצלחתי לשמור ולהגן על הילד, וגם אם לא הייתי יכול, כי לא הייתי באזור, עדיין איזושהי הבטחה כזאת, הבטחה ככה, שאומרת, אני ההורה, והתפקיד שלי, האחריות שלי, זה לדאוג ל-well-being ולשלומו של הילד שלי, ולא הצלחתי. נכשלתי במשימה הזו פעם אחת, וזה מאוד מאוד מערער, אנחנו כיצורים אנושיים מספיק לנו לפעמים פעם אחת, בשביל שזה יעבור הכללה, ומאוד מערער את הביטחון של ההורה ביכולת שלו לשמור ולהגן על הילד שלו בהמשך. ההשלכות של זה, זה או הגברה של התנהגות שמירה, שזה מה שראינו, גוננות יתר, את זה ראינו עכשיו בסרטון, נכון? באופן שהוא לא מתאים לסביבה, הוא מוגזם. זה ברור לנו כשנכנס אלינו הורה שאנחנו רואים שהגוננות שלו על הילד היא לא מותאמת למציאות, אז אנחנו נשאל מה קרה שזה מה שקרה. מה קרה, למה זה ככה? יש לזה כנראה סיבות טובות. אז ההשלכות של זה יכולות להיות או הגברת ההתנהגות של השמירה, או הקטנה של התנהגות השמירה, ולפעמים אנחנו רואים גם את זה, וגם זה קשה לנו כמטפלים לפגוש, אבל גם עם זה אנחנו נצטרך לעבוד עם אותה חמלה שאומרת, רגע, ההורה הזה הוא לא הורה שלו, אכפת לו מהילד שלו, מה קרה? שמערכות הקייר-גיבינג הטבעיות לא מצליחות להיכנס לפעולה, ושהוא לא מצליח להגן ולשמור על הילד שלו, או על ידי הגברת התנהגויות, או על ידי הקטנת השמירה על הילד, הדחקת החוויה, הקטנה, השטחה של החוויה, אפילו עד כדי שלפעמים זה מרגיש כמו הזנחה, ופגיעה בשיקול הדעת. מיכל, סליחה, יש לי שאלה, יש היררכיה בין שני המצבים שהם כאילו הפרפורמנס הוא הפוך הרי אחד של השני? אני לא חושבת שיש היררכיה, אבל אני כן חושבת שכמו בהתקשרות, אנחנו לא ניכנס לזה היפר-אקטיבציה ודי-אקטיבציה, זה הפעלות אוטומטיות ואוטונומיות, הן מושפעות הרבה מאוד גם מכל מיני, את יודעת, למידות קודמות שההורה מביא איתו לתוך המפגש, לתוך ההורות. אז אנחנו רואים שההגברה זה הפעלות יותר של היפר-אקטיבציה, וההקטנה זה הפעלות יותר של דיסוציאציה וניתוק. אנחנו, זה מושפע מהמון המון גורמים, אבל לא באופן היררכי, באופן אוטונומי. ההשפעה הנוספת שהטראומה פוגעת בהורות, זה היא פוגעת בתחושת האפקטיביות של ההורה ובתחושת הביטחון שלו. עד כמה אני מצליח במשימת ההורות שלי, ועד כמה יש לי ביטחון ביכולת שלי להיות הורה טוב לילד שלי, לא רק במובנים של להגן ולשמור עליו, כן? מה ההשלכות של זה? שהורים מתחילים להטיל ספק בעצמם, ההורות הופכת להיות לא החלטית ולא יציבה, אנחנו רואים הורים מאוד מתלבטים, מאוד לא יודעים, מאוד קשה להם לקבל החלטות לגבי הילד, הם איבדו כאילו משהו הלך לאיבוד, הקטנת היכולת של ההורה, וכמובן אני אגיד שכל דבר שאנחנו מדברים עליו, מתיישב על דברים קודמים, למידות קודמות שההורה הגיע איתם להורות בכלל, נכון? לפעמים אנחנו רואים שההורה שהיה מאוד מאוד אסרטיבי וברור, מאבד לגמרי את יכולת האסרטיביות שלו, אבל זה ברור שההשפעות וההשלכות הן מתיישבות על מצע קדום, אוקיי? שכמובן גם אותו נרצה ללמוד לחקור.
הקטנת היכולת של ההורה לעמוד בקונפליקטים עם הילד, הורים הופכים להיות מאוד מבטרים לפעמים, או מאוד מתעקשים ונוקשים ולא מבטרים, והרבה מאוד התנהגויות של חוסר אונים, שיכולות להתבטא בהתפרצויות, באלימות, בשיתוק, בוויתור. אז אנחנו נראה את אלה. הטראומה מייצרת עוררות גבוהה אצל ההורה. ההורה הופך להיות בסטרס, בחרדה. כמו שראינו עכשיו בסרטון, חוויית עיון וסכנה, ההורה נמצא בעוררות של עיון וסכנה, ואז הוא לא מצליח להפעיל ביעילות את מערכת ה-caregiving, ואני מניחה שכולם פה שמעו מושגי יסוד בהתקשרות, אז אני לא ארחיב על התקשרות כרגע, אבל אני רק אגיד שהתקשרות היא המערכת המולדת הראשונה והקריטית שלנו לביסות. היא מערכת מוחית מולדת שנועדה לסייע לתינוקות שהם חסרי הגנה וחסרי ישע, נכון? במהותם, לשמור על קרבה לדמות שיכולה לספק להם הגנה, ממצבים של סכנות וחוויות של חוסר אונים ואימה. ודמות ההתקשרות אליה אנחנו פונים כשאנחנו במצוקה כדי לחזור לביסות, אוקיי? אז זה לא קשור לטראומה, זה מערכת מוחית מולדת, מערכת ויסות קריטית והכרחית לנו כיונקים וכבני אנוש, היכולת שלנו להתקרב למישהו אחר כשאנחנו במצוקה, כדי שהוא יוכל לעזור לנו לחזור לביסות. מה קורה במצבי, איך המערכת הזו עובדת ומה קורה במצבי טראומה? כשמערכת ההתקשרות נדלקת, כלומר, תראו המערכת הזו על און, כלומר, סכנה, סכנה, זעקות הסכנה נדלקות במוח שלנו, אנחנו חווים איום וסכנה, אז מערכת האקספלורציה, שהיא מערכת מוטיבציונית מאוד חזקה שמכוונת אותנו החוצה אל העולם, לפלייפולנס, לשחק, ללמוד, להיות ביחסים, המערכת הזו נחבט. כשמערכת ההתקשרות נדלקת, כלומר כשאנחנו חווים איום וסכנה, כל המשאבים שלנו הופכים מוקצים להישרדות, כלומר לחזור לביסוד. ובמערכת ההתקשרות אומרת לנו שיש לנו בעצם caregiver, דמות התקשרות, שכשהיא מתמקמת כדמות התקשרות בטוחה, אז מערכת ההתקשרות שלנו יכולה להיות שקטה, כלומר אזעקות הסכנה יכולות לשקוט, ומערכת האקספלורציה יכולה להידלק. אנחנו יכולים לחזור, מה שקראנו מקודם, להיות ב-ongoing activities, לשחק, לבהות, לישון, לאכול את האוכל שאכלנו וכולי. במצב של טראומה, מה שקורה, ובולבי אמר את זה בכתבים מתקדמים יותר שלו, הוא אמר יש קשר בין מערכת ההתקשרות לבין מערכת מתן טיפול. כי אם מערכת ההתקשרות של הילד נדלקת, והוא צריך את ההורה כדי להרגיע אותו, זה מצב אחד. אבל מה קורה עם מערכת ההתקשרות של ההורה נדלקת? כלומר, בולבי בשנת 1982 הדגיש, הדגשה מאוד חשובה לנו, שהפעלה של מערכת ההתקשרות עלולה להפריע לפעולת מערכת הטיפול ההורי. כי ההורה עשוי להרגיש שהגנה וטיפול בצרכיו שלו הם דחופים יותר מאשר סיפוק בסיס בטוח או נמל מבטחים לילד. כלומר, אם מערכת ההתקשרות של ההורה נדלקת, ההורה חווה איום וסכנה, באופן אוטומטי הוא לא יכול להיות caregiver. ההתמקדות של ההורה באיום ובפגיעות האישית שלו כרגע מדלדלת את המשאבים שהוא צריך כדי לשים לב ברגישות, להיות רגיש ונגיש לצרכים של האחר, לצרכים של הילד שלו. ולכן הטראומה, כשהיא משפיעה, מדלדלת את המשאבים של ההורה, כי ההורה עכשיו צריך לבסט את עצמו מחוויית האיום והסכנה שהוא חווה, בעצם לא מאפשרת לו להיות מה שקרגיבר מיטיב ובטוח צריך להיות, זמין ונגיש ומכוונן לילד שלו. זה ממש היה בקצרה על מערכת ההתקשרות, שזה נושא בפני עצמו. אז הטראומה לא רק מפריעה למערכת הקרגיבינג, היא גם מחווה את מערכת האקספלורציה. נכון, זה מאוד הגיוני. גם במדינת ישראל, כשיש טילים ואזעקות, אז אנחנו לא בתרבות ואקספלורציה, אנחנו בביטחון כרגע. כל המשאבים מוקצים לביטחון. אז כשההורה צריך את המשאבים שלו להחשבת ביטחון, הוא לא יכול להיות עם עיניים על הילד שלו לחשוב אותו, להרהר בו. במושגים של מנטליזציה, זה גורם לקריסות מנטליזציה, כלומר זה גורם לנו לא להיות מסוגלים להיות ברפלקציה ולחשוב חשיבה רפלקטיבית, ואנחנו יודעים שהורות מיטיבה היא הורות שבה ההורה יכול לחשוב את הילד שלו באופן רפלקטיבי, להרהר בילד שלו, שיש איזשהו מרחב בין ההורה לבין הילד. הטראומה גורמת לזה שבעצם מתבטל המרחב,
ההורה, כל המשאבים מוקצים להשבת ביטחון, וההורה מאבד את היכולת בעצם להיות בהרהור, ברפלקציה על הילד שלו. וזה כשלעצמו פגיעה בהורות, כי אנחנו יודעים שהורות טובה היא הורות הורה שמסתכל על הילד ושואל שאלות, ומסתקרן לגבי המניעים של הילד, והמחשבות שלו, והרגשות שלו. במצב של איום וסכנה, גורם לנו לא להיות מסוגלים להיות בהרהור, כי אנחנו חייבים להיות מאוד מאוד בהישרדות בעצם, במצב הישרדות. הטראומה מייצרת אצל ההורה רגישות לטריגרים. טריגרים זה מושג מאוד חשוב בטראומה, ובעצם ההורה הופך להיות גם הוא רגיש לכל מיני קולות, ריחות, רעשים. זה יכול להיות השיר שהתנגן באוטו כשהתקשרו לספר לו שהילד שלו עבר תאונה, וכל פעם שהשיר הזה מושמע, הגוף של ההורה, כל הזקות הסכנה נדלקות. עכשיו, הטראומה מייצרת טריגרים גם אצל ההורה, והמון המון דברים במציאות שהיו ניטרלים עד אותו רגע, הופכים להיות טריגר טראומטי. חלקם מודעים וחלקם בלתי מודעים. יכול להיות שאנחנו נחלוף דרך ריח, שיעורר את כל, ירים את כל הזקות הסכנה שלנו, ואנחנו אפילו לא נדע שזה קרה. וזה פוגע ביכולת של ההורה להיות בעצמו גורם מבסט עבור הילד, כי אם אני נחטפתי עכשיו למקום אחר, אז אני לא יכול לבסט את הילד שלי, כי כדי לבסט את הילד שלי, לעשות co-regulation, להרגיע תינוק, מה זה בעצם co-regulation? זה הנוכחות והאנרגיה שלי תומכת ביכולת שלו לבסט את עצמו. דרך הנשימה, יש לנו איזו יכולת לבני אדם להסתנכרן אחד עם השני, להיות בסנכרון ואז לבסט אחד את השני. עם ההורה, גם אם הוא יגיד, לא, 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 אבל אני לא שיתפתי את הילד שלי, אני לא הראיתי לו, אני לא אמרתי לו שאני בלחץ, כן? זה לא משנה, המערכות שלנו יש להם חיישנים כל כך עדינים לסנכרון וחוסר סנכרון אחד עם השני. וכשההורה, הורה לא יכול להרגיע תינוק, תחשבו על זה, תחשבו שבן אדם מחזיק תינוק ומנסה להגיד, נו, תירדם כבר, אי אפשר ככה להרדים תינוק, נכון? אנחנו חייבים להיכנס אנחנו למצב של רגולציה, של ויסות, כדי שנוכל להשפיע על הויסות של הילד. אז אם ההורה נחטף למקום לא מבוסט, לא יהיה לו לתת את המשאבים האלה לילד. טראומה חוסמת את היכולת של ההורה להפעיל פונקציות ניהוליות הוריות. בעצם דניאל יוז קרא לזה blocked care. המערכת הקארינג נחסמת. ומה הכוונה פונקציות ניהוליות הוריות? זה נראה מאוד מסובך התרשים הזה, אבל אני רוצה רגע להסביר אותו. תראו את כל הירוקים. כל הירוקים זה האור הירוק. זה הפונקציות הניהוליות ההוריות, מה שהוא קורה. וזה כל מה שדיברנו עד עכשיו. היכולת של ההורה ליצור משמעות. נכון? להגיד לילד מה קרה לו עכשיו. לספר לו, להגיד, אוי, נפלת, קיבלת מכה, זה מאוד כואב, לתת משמעות לדברים. היכולת של ההורה למנטליזציה של הילד, להרהר בילד ולחשוב אותו, את המניעים שלו והרגשות שלו. מערכת התגמול ההורית, מערכת הורית לקרבה, כל היכולת שלנו להיות בקרבה, בחום, במגע. כל המערכות האלה צריכות להיות דלוקות, כדי שאנחנו נוכל להיות מכווננים לילד שלנו. ברגע שהאדום נדלק, כלומר ההורה צריך להגן על עצמו ולהשיב לעצמו ביטחון, כלומר הזקות נדלקות באזורים התת-קליפתיים במוח שלנו, באזורי האמיגדלה, כל הפונקציות הניהוליות ההוריות נחבות. אוקיי? אז אני חושבת שאפשר לראות את מה שדיברנו מאוד יפה כאן. מיכל, רק להגיד שנשאר לנו 13 דקות. תודה. ההורה מאבד את היכולת שלו לשמש עבור ילד מתווך מימן של המציאות, תכף נראה את זה בנמו, והילדים נעזרים בהורים כדי לבסס תגובות רגשיות ולבסס בסיס בטוח ולצורכי חקירה ולמידה ולבסס מודל עבודה פנימי ליחסים ולהדגים התנהגויות, איך מתנהגים, איך נכון ואיך לא נכון. ובעצם אם ההורה לא יכול להיות עבור הילד מי שילמד אותו את כל הדברים האלה, אז הטראומה פוגעת בכל אלה. אנחנו יודעים שטראומה עלולה לשבור את תחושת הצדק וההיגיון בעולם, וההשלכות של זה זה שאתם בטח רואים את זה לפעמים, תחושת מרמור ופסימיות אצל ההורה, שעשויה להפריע לילד בתהליך הסוציאליזציה שלו. נכון? בתהליך סוציאליזציה ילד צריך לגדול בתחושה שיש סדר והיגיון בעולם. ואם יש הפרה של הדבר הזה, והורה לא מצליח לגרום לילד להרגיש שיש סדר והיגיון בעולם, אז זה יפגע בתהליך הסוציאליזציה. וכמובן אנחנו רואים הרבה פעמים דיכאון וחרדה אצל ההורים, ששוב, אנחנו יכולים להבחן אותם כדיכאון, ואנחנו יכולים להבחן אותם כחרדה, אבל ג'ודי טרמן אומרת שמה שיפה בהבחנה של PTSD זה שהיא הבחנה חסכנית.
כי במקום לתת חמש הבחנות נפרדות, בעצם היא אומרת זה הכל אותו דבר. זה הכל השפעות של הטראומה. בעצם יש לבן אדם לא גם דיכאון וגם חרדה וקומורבידיות וכל מיני הבחנות, ואז הוא צריך מטופל במרפאה הזו בנפרד במרפאה הזו, כי פה מטפלים בדיכאון ולא בחרדה, ופה מטפלים בחרדה ולא בדיכאון. היא אומרת לו, בואו נהיה מטפלים שיכולים לטפל בטראומה. אז ההשלכות של זה, זה שזה כמובן יכול להפריע לפעילויות המשחקיות, ולסקרנות של ההורה בנוכחות שלו עם הילד, ההורה מבטא פחות אהבה כלפי הילד, זה יכול לפגוע בתחושה של הילד, שהוא מקור לעניין ולשמחה אצל ההורה, וזה יכול לגרום לילדים להשקיע הרבה מאוד משאבים, להיות ילדים הוריים, ולהשקיע הרבה מאוד משאבים בלהרגיע את ההורה, במקום בלהיות ילדים. עכשיו, כאן אני רק אגיד על טראומה בעברו של ההורה, שככה דיברתם על זה, שלא עברו עיבוד, טראומות מהעבר של ההורה שהוא לא עבר עיבוד, בעצם משאירות מטען רגשי שהוא עלול להיות מסוכן ממש, כי הוא בעצם נכנס לתוך הקשר ולתוך היחסים כאן ועכשיו, רוחות רפאים, העברה בין דורית, אלו נושאים מאוד מאוד חשובים לדעת ולהכיר בעבודה עם הורים ובהשפעת הטראומה על ההורות. וכמובן, אלישיה ליברמן אמרה, make the implicit explicit. הדבר החשוב ביותר בטיפול בטראומה זה לדבר אותה, לבנות נרטיב, שעוזר לנו להבין מה קרה. וחלק ממה שקורה במצבים של ghosts in the nursery, זה שהטראומות לא עברו עיבוד, הן לא מדוברות, הן לא מוכרות, הן לא ידועות, ולכן אי אפשר לחבר את הנקודות לקו. וזה אחד הדברים שנרצה לעשות בטיפול, אני תכף אגיע אליו. אז הרוחות רפאים הם אורחים בלתי קרואים, אף אחד לא הזמין אותם, מהעבר הלא זכור והטראומטי של ההורה, והם משתחזרים ביחסים כאן ועכשיו עם הילד שלו. וטראומה שהיא לא מדוברת הופכת לרוח רפאים. טראומה שהיא מדוברת היא כבר לא רוח רפאים, היא כבר חומר לעבודה. ורוחות הרפאים מתעוררות כשיש תחרות בין מערכת ההתקשרות של ההורה למערכת הטיפול ההורי. כשבעצם, כמו שאמרנו מקודם, ההורה צריך עכשיו, משהו נדלק אצל ההורה והוא צריך במקום להיות פנוי, לראות את הילד שלו ולתת לו קארינג, הוא צריך להיות עכשיו עסוק ולבסט את עצמו. וככה לפני שאנחנו עוברים להסתכל על מה אנחנו עושים כל ההבנות האלה לטיפול, אני רק אסכם ואגיד שהטראומה משפיעה גם על הילד, ועל כל מיני רישות התפתחותיות שהוא נדרש להן, גם על ההורה וגם על היחסים. וראינו עכשיו ככה, ראינו עוד התפתחות של איך זה משפיע על היחסים בין אמו לאבא שלו. אין לנו זמן ככה לעשות לזה עיבוד, אבל תהיו עם החוויה, ובואו ניקח את זה לאיך אנחנו יכולים להשתמש בהבנה של איך הטראומה משפיעה על ההורות, כדי לטפל בהורות באופן מנקודת מבט מוכוונת טראומה. אז אני אתחיל מלהגיד שאם אנחנו מאמינים שאפשר לקלקל, אנחנו חייבים להאמין שאפשר לתקן. ובטראומה יש קלקול שנוצר מתישהו לאורך הדרך, ואנחנו רוצים לראות איך אנחנו יכולים לא להיות עסוקים במה דפוק בך או מה לא, או למה אתה הורה גרוע ולא טוב לילד שלך, אלא במה קרה שלא מאפשר לך להפעיל את מערכות הקארינג והתמיכה והמנטליזציה שנדרשת בהורות כדי לטפל באופן מיטיב בילד. ואני רק אגיד שככה קראתי להרצאה, כולנו זקוקים לחסד, כי אני באמת חושבת שהורים זקוקים להרבה מאוד חסד, עמדה שיש בה חסד, בין אם הם מתמודדים עם טראומה מהעבר שלהם, בין אם הם מתמודדים עם אירוע טראומה מהחיים בהווה, ויש משהו בשיר הזה שאתם מוזמנים להזין לו אחר כך, שמדבר על זה שבעצם אנחנו זקוקים למגע ולחום, כמו שמש שזורחת. כלומר, יש משהו כל כך טבעי, כשהדברים קורים באופן טבעי. ומה שקורה בטראומה זה שהיא יוצרת הפרה בטבעי. הטבעי מתקלקל. אז גם הקייר-גיבינג, מערכת הקייר-גיבינג, הטבעית, היכולת המולדת של כל אחד מאיתנו, להיות הורה, להיות בקיירינג, לתת מענה למישהו אחר שמסמן לנו שהוא במצוקה, בעצם משתבשת. אז איך אנחנו בעצם, מאיזה עמדה אנחנו ניגשים לטיפול בהורות שמושפעת מטראומה? אז אי אפשר לטפל באירועי הזוועה שהתרחשו, לא במלחמה, לא בהתעללות, לא באונס, לא בניצול מיני, לא באובדן. אנחנו לא יכולים לשנות את המציאות או לטפל באירועי הזוועה שהתרחשו, את שנעשה אין להשיב. אבל
אפשר לטפל בחותם שהטראומה השאירה, בגוף ובמוח ובמערכת העצבים וביחסים, וזה ההתכווננות שלנו. אנחנו רוצים לטפל כאן ועכשיו באופן שבו הטראומה משפיעה עלינו, על הגוף שלנו ועל היחסים. וכתב יהודה עמיחי את השיר המקסים הזה, ואני רק אגיד לפני שאני מקריאה אותו, שההורים מגיעים אלינו אגרוף הרבה פעמים, נוקשה וסגור ומושפע מכל כך הרבה השפעות של הטראומה, ואומר יהודה עמיחי, זכרו והזכירו לפרי שנשר, את העלים ואת הענף, הזכירו לקוצים הקשים שהיו רכים באביב, ואל תשכחו שגם האגרוף היה פעם יד פתוחה ואצבעות. אז בעצם אנחנו פוגשים אגרוף, אבל אנחנו רוצים לפגוש את ההורים ולטפל בהם מהעמדה שזוכרת, שלפני שהאגרוף הזה נסגר, הוא היה יד פתוחה ואצבעות, ואנחנו רוצים לנסות ביחד עם ההורה להבין מה סגר את האגרוף, ואיך אפשר לפתוח את היד בחזרה. כי אם אנחנו מאמינים שברגע מסוים הוא יכל להיסגר, אז אנחנו חייבים כמטפלים להאמין שברגע אחר הוא גם יוכל להיפתח. והוא צריך תנאים מסוימים בשביל שזה יקרה, ואנחנו כאן כדי לספק אותם. אז אם טראומה היא יציאה מסינכרון, יציאה של המערכת מסינכרון, אז הטיפול בעצם חייב להשיב סינכרון, הטיפול בטראומה. אנחנו רוצים להצליח להיות ביחד ולנשום ביחד, לשחק, להחזיר תחושת ביטחון, חיות, הנאה, נראות, יכולת ניבוי. אנחנו רוצים לאט לאט לעזור להורה להשיב את כל אלה, והתפקיד שלנו כדי לעזור לו להשיב את כל אלה זה לא לתת לו כלים ומיומנויות, אלא לעזור למוח שלו להיות רגוע ובטוח. כי אנחנו יודעים היום שאם המוח והמערכת שלנו יכולה להיות רגועה ובטוחה, אז הטבעי יכול להיכנס לפעולה. ולכן אני חוזרת לחשיבות הקשר הטיפולי, שקצת ככה התייחסנו לזה מקודם. אנחנו יודעים שלמרות שהאינסטינקט של כולנו זה תמיד קודם לטפל בילדים ואחר כך אנחנו נאכל אחרונים, אנחנו נשתה אחרונים, אנחנו נשען אחרונים, קודם הילדים, קודם הילדים. הוראות הבטיחות במטוס אומרות לנו אחרת. הן אומרות לו, קודם צריך לתת חמצן להורה, קודם המבוגר ואחר כך לילד. זה מה שאומרות הוראות הבטיחות, והן אומרות את זה מכיוון שהן מבינות שאם ההורה לא יבסט רגע את עצמו, אז לא יהיה מי שייתן לילד. ולכן אנחנו צריכים לזכור את זה ולעבוד מתוך עמדה שרוצה להחזיר חמצן, לתת חמצן להורה, כדי שהוא יוכל לחזור הביתה ולהיות הורה טוב יותר לילד שלו, להיות מכוונן יותר ויותר במיינדפול לילד שלו. אנחנו צריכים לעבוד הרבה מאוד עם מערכות הוויסות, כי הטראומה בעצם מייצרת יציאה מוויסות. אז חלון, אביא רגע את ההמשגה הזו, שמדברת על חלון העוררות האופטימלי, על window of tolerance, ועל זה שבעצם יש לנו שתי אפשרויות לצאת מוויסות. יש לנו אפשרות לצאת מוויסות כלפי מעלה, בעוררות יתר, בתגובות של, בהיפר-אקטיבציה, הצפה ודמיון מציף, ופלשבקים וכו', ויש לנו אפשרות לצאת מוויסות על ידי ניתוק, על ידי תגובות של כיפאון וניתוק וחוסר תחושה ושאט-דאון. Okay, אז הנה התרשים שאומר, אם אנחנו יצאנו מביסות או כלפי מעלה או כלפי מטה, בעצם אנחנו לא נמצאים ב-window of tolerance, באזור שבו אנחנו יכולים להיות בהקשבה, בתשומת לב, בכל מה שנדרש בשביל להיות caregiver. אז בטיפול אנחנו נרצה להיות מטפלים שיודעים לזהות מתי אנחנו בעצם יצאנו מביסות כלפי מעלה או כלפי מטה, ואיך אנחנו יכולים להחזיר ביסות. זה כמובן, אנחנו לא נרחיב בזה כרגע, אבל מאוד מאוד חשוב, כי העבודה הטיפולית בעצם מתרחשת in the window of tolerance. לוק. איך לחזור לי הכל? פסיכואדיוקציה היא מאוד חשובה. בפסיכואדיוקציה אנחנו בעצם לא חוזרים. אוקיי, בפסיכואדיוקציה אנחנו בעצם רוצים להסביר מה קרה. אנחנו מסתמכים על ידע שאספנו, על הנרטיב שבנינו. ידע הוא גורם מבסט, וזה מאוד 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 חשוב כשאנחנו מטפלים בטראומה. כל החלק הראשון של ההרצאה שלנו, שבעצם דיברנו על מה זה טראומה, איך היא משפיעה עלינו, איך היא נרשמת בגוף שלנו. מאוד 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 חשוב להסביר את זה להורים.
ככל שהם יבינו יותר טוב מה קורה להם, ולמה מה שקורה הוא הגיוני, יהיה להם הרבה יותר קל להתמודד איתו, ולכן פסיכו-אדיוקיישן הוא שלב מאוד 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 חשוב בטיפול בטראומה, בכלל, וכמובן בעבודה עם מורים בפרט. זה עושה נורמליזציה, סליחה, זה מפוגג את הבושה, זה נותן לנו תוקף והכרה לזה שמה שקורה הוא נורמלי, שלא אני לא נורמלי, אלא המצב הוא לא נורמלי, המציאות שאני מתמודד איתה היא לא נורמלית, וזה מעורר הרבה הרבה חמלה. אז אנחנו רואים את הריפוי, ואולי ככה אחרי שדיברנו על ההשלכות, שאני אשאיר מקום לשאלות, אני רואה יש לנו עוד 10 דקות, נכון? אז אני ככה ממש מסיימת. לא? יש לנו 5 דקות? אנחנו בסוף. אוקיי, אז הנה אני מסכמת, ואני אומר שההבנה שלנו, של ההשפעה של הטראומה על ההורות, מאפשרת לנו לדייק את המטרות הטיפוליות שלנו. קודם כל לזכור שהורה לא מבוסת לא יכול לבסט ילד, ולכן אנחנו צריכים קודם לעזור להורה להיות מבוסת, כדי שהוא יוכל לבסט את הילד. לזכור שידע והבנה הם גורם מבסט, ולכן אנחנו רוצים לעזור להורה להבין מה קורה, מה קורה לו, מה קורה לילד. ברגע שאנחנו מבינים, זה מקטין את החוויה של האשמה ושל הבושה ושל הביקורת העצמית. אנחנו רוצים להשתמש ביחסים הטיפוליים כמקור לביטחון, כדי לאפשר יציאה לאקספלורציה. אנחנו רוצים לעודד תנועה במקומות שקפאו, לעודד את ההורה, כמו שקורה עכשיו בסוף של הסרט, שאבא בעצם יוצא לאוקיינוס, ואז יש איזשהו ריפוי במקום שבו נכנסה תנועה, איפה שלפני כן היה כיפאון, היה שדאון. אנחנו רוצים להורה, לעזור להורה, להפריד בין אז לעכשיו, בין התגובה של הגוף והמוח, במצב, במציאות של הטראומה, לבין היכולת להרגיש ביטחון כאן ועכשיו. אנחנו רוצים להחזיר להורה חוויית ביטחון ביכולת שלו לשמור ולהגן על הילד שלו, על ידי זה שנחבר אותו מחדש לטבעיות של מערכת הקרגיבינג, ולעזור לו לפתח את היכולת הרפלקטיבית שלו, ולהסתכל על הילד בצורה רחבה יותר, ולעזור לו ללמוד, לפתח מודעות למערכת העצבים שלו, של עצמו, ולתת לו כלים, לחזור לויסות, או ממצבי ניתוק, או ממצבי עוררות יתר, כדי להחזיר את עצמו לויסות, מתוך הנחת יסוד שאומרת, אם ההורה יהיה מבוסת, הוא יוכל להיות הורה טוב יותר לילד שלו. ולפני שליאור מנתקת אותי, והדבר האחרון, רגע, זה כן חשוב, לזכור שיש גם צמיחה פוסט-טראומטית שבונה חוסן, וראינו את זה, אני חושבת עכשיו בסוף של נמו. אפשר דרך תהליכי ריפוי לאמץ תפיסות עולם מורכבות יותר, אפשר לצמוח מטראומה, אפשר לגדול מטראומה, ולחיות חיים רוחניים מפותחים יותר, ולספק גם לילדים תחושת משמעות מורכבת ומגינה. אז לשם אנחנו רוצים, שואפים להגיע, אבל זה דורש הרבה מאוד סבלנות, ואני אסיים בשיר. מה בסך הכל אנחנו רוצים? לאהוב, להיות נאהבים, לצחוק ביחד, גג מעל הראש, שולחן ארוך, כוס, צלחת. מה בסך הכל ביקשנו? לא הרבה, לא מעט, במידה הנכונה כדי לצמוח. דברים שצריך לזכור ודברים לשכוח. אז תודה רבה. ואני חושבת שלא נשאר לנו זמן לשאלות, נכון אליאור? נכון. אני רק רוצה באמת להגיד תודה רבה מיכל ממש. אני חושבת שזה קשה להחזיק מעט זמן, יש הרבה מה להגיד במעט זמן. אני חושבת שהיה מאוד חזק ההרצאה שהעברת על המעברים, ואולי בתוך כל זה את העמדה האינטגרטיבית של המעבר בין המוקד של האם זה טראומה אצל הילד, האם זה טראומה אצל ההורה, האם בין לבין הדרישה לעשות מעבר בין נוכחות של רגש, נוכחות תפיסות של התקשרות, חוויה, פסיכו-חינוכי, בעצם אני חושבת שזה הגג שלנו, של המכון ושל היום עיון הזה. יש פה הרבה מאוד תגובות בצ'אט של תודה וככה על ההרצאה, ובאמת אני אגיד רגע, אנחנו באמת יוצאים להפסקה והמשך המושבים שעכשיו אני שולחת כאן בצ'אט עוד פעם את כל המושבים, אז אנחנו כאן נשארים. מיכל, אם... לא, רק תודה רבה, תודה רבה לכולם, ולכו לנשום, לקחת אוויר, לשתות, להכין כוס קפה, וניפגש במושבים הבאים.